בואו נראה את תמונת היום שלנו. חברי הכנסת, אנחנו עוברים להודעת ראש הממשלה. לאחרונה יש חידוש, השנה יש חידוש, תעשיית הדכדוך אפילו הצמיחה ענף חדש, ענף החמוצים. יש תחושת חמיצות בציבור. פעם פיתחו את רוגים, היום הם עברו לחמוצים. אתם כל הזמן מחמיצים, קשה, קשה לכם החמוצים. עמוק בלב, אתם החמוצים יודעים שבבחירות דמוקרטיות אנחנו ננצח. יש לנו מדינה נפלאה, אין כמו ישראל. ולכן ברור מדוע רוב אזרחי ישראל אינם חמוצים. מי שראה את פרצופו של ראובן ריבלין לא ידע אם הוא חמוץ, או שאני לא יכול להגיד את מה שאני חושב, כי בכל זאת הוא נשיא המדינה, ואנחנו פה בתוכנית טלוויזיה, ולא בא לי להתחיל מלחמה חדשה. אבל זה לא נראה טוב. עירית, כאשת ספרות באמת, כמי שעוסקת במילים לפרנסתה, ביקורת על נאום ראש הממשלה. קודם כל, הביקורת שלי עם הכיוון הקולנועי. ראש הממשלה היה מאוד משעשע ומצחיק. אני אגיד לך מה הטעות של באמת קהל הלקרדות שברקע. זה, הוא היה מצחיק, תצחקו. זאת אומרת, גם על עצמכם, זה גם על עצמכם, כאילו בסדר, הסיפור, איפה הבעיה מתחילה? לא אם זה יש מחלוקת פוליטית על מה לעשות ככה ומה לעשות עם ההוא ועם הפלסטינים וזה. הוא היה מצחיק. זה שאנשים חושבים שאם הם יחייכו קצת, ויש את חברת הכנסת הזאת שצעקה והוציאו אותה, מיכל... הוציאו כמה? מיכל בירן. מיכל בירן. כאילו למה? שבו שהמרים נאור יושבת שם וזה מפחדת שישתחרר לה איזה זווית פה. מה קרה? כולה קצת צחוקים. אני אגיד לך מה מרגיז אותי, שנייה. לא. אני אגיד לך מה מרגיז אותי. מילא עירית האשכנזייה, by definition, הולכת לה לקרדה. אבל הוא בהודעתו ספרדי. מה זה חמוצים? תגיד תושי, תגיד מחללה. תפתח! אתה אומר לפתוח כאילו זה... תביא קצת שוארמו, הפיתה, חומו. לא, הלך על חמוצים. אם הוא אמר שהוא ספרדי, ספרדי לא אומר חמוצים. גם ספרדי יש לו. תגיד, כמו... האמת היא, יצא באחלה יציאה, היה מצחיק, אני לא מבין למה לא צחקו. אני לא... יש חוסר הומור במשכן, חבל שהיום זה עוד הפעם. בואו נכון, ספרדים הולכים על חמוצים, אני בשוק מחנה יהודה קונה אחלה חמוצים. תושי! הוא צודק, הוא צודק. לא חמוצים, יש לזה שם. אין על נתניהו בבית ספר, אין על... באמת. אבל מה, לא נעים לי להגיד, הוא דיבר גם שם על תור הזהב, שמדינת ישראל נמצאת ב... לא, יש לך תור אחר יותר טוב? איזה תור זהב? איזה תור זהב? הפיגועים, הפיגועים, שאני פונה לאיתמר, לפני שאני פונה לאיתמר אחר, אתה בכל זאת חייב להגיד לי, היה זמן יותר טוב במדינת ישראל? בוודאי שהיו זמנים יותר טובים במדינת ישראל, אבל אני רוצה לזמן הגאולה. במדינת ישראל. אני רוצה זמן הגאולה. אני רוצה לא הפחות גרוע, אלא אני רוצה הכי טוב. הנה, דוחקי הקץ. דיברנו על הרמב"ם בפני התוכנית. הייתי בטוח, להגיד שהיו זמנים יותר טובים, אז אתה זוכר את ה-4 בנובמבר 95? לא, פליישמן, מה אתה נותן ציון שלך לנאום? אני חושב שאי אפשר לנתק את הנאום של נתניהו ממה שקורה מהחגים. נתניהו בא מוכן לאחרי החגים. הוא הגיע ממש מוכן, הוא שולט בסדר היום, הוא עם הסיפור מול הזה, והיום הוא פשוט הגיע לשם למליאה, ואתה זוכר שדיברנו שבוע שעבר על אבי גבאי, כן. ועל החזרה, השם אבי גבאי לדעתי הוזכר 3 פעמים היום. אוקיי, ועכשיו, אחרי שדיברנו על נאום החמוצים, בואו נשמע את נאום החמיצות של נשיא המדינה. אנחנו עדים היום לרוחות של מהפכה או הפיכה שנייה. המהפכה הזו מבקשת לקרוע סוף סוף את מסכת הצביעות לכאורה מעל שומרי הסף כולם. במהפכה הזאת השליט הוא גם הקורבן. טוב, רובי ריבלין, עירית, שבמשך שנים באותו חבר כנסת ויושב ראש כנסת יצא נגד האימפריאליזם השיפוטי של בגעת. הרשע. בעצם בא ואמר, כן, יש לו התבטאויות קשות, אני לא רוצה להגיד לו כי זה עלול לעשות לו צרבת, לא חמיצות. אני יכולה להגיד כן, לכם. כן, אז תגידי לנו, תני לנו איזה משפט של רובי ריבלין. כן, הוא מדבר ככה, הוא אומר, הבעיה היא שבקרב חלקים גדלים זה לדעתי עוד מ-2003-2008.
חלקים גדלים והולכים הממסד המשפטי והציבורי, הכנסת פשוט מיותרת. כי הרי מה מבין חבר כנסת פשוט, פרימיטיבי כזה, לפעמים מושחת שכזה, בענייני חוקה וחוקתיות ברומו של עולם? מה מבין בכלל איזה פוליטיקאי בחקיקה? ובכלל, מה מבינים 120 הנודניקים האלה שנבחרו על ידי איזה המון נבער? זה הוא אמר אז! עד לפני זמן קצר, אנחנו ב-2017, בשנת 2008, פשוט נתן בראש למהפכה החוקתית של אהרון ברק, והסביר שלא יכול להיות שהבתי המשפטים בטל חוקים. הוא אמר שהוא היה בוועדה למינוי שופטים, שהוא היה שואל בתור סתם שאלה תיאורטית את המועמדים, האם הם חושבים שבית המשפט העליון צריך להיות רשאי לבטל חוקים של הכנסת? בתור מדע בדיוני, משהו לגמרי תיאורטי. עכשיו כשזה קורה, הוא קורא להם שומרי הסף של הדמוקרטיה? תגיד מה קורה, אני לא אומר פה סטק מסטק, ואני מבין את החיבוק. אתה לא אומר? אחד, לא, אני אגיד לך. אני לא מבין, התוכנית הסתם, לגרדות, סטייקים, חמוד. אנחנו היום, אני ברגע רעב, אני אחרי החגים, אני בדיאטה קפטן, תקשיב משהו. חברים, אנחנו כמו כולם פה אחרי החגים צריכים להוריד במשקל. אני שואל אותך שוב, אני מבין מה זה תסמון סטוקהולם שכולם רוצים, של השמאל, כולם רוצים שיחבקו אותם ויגידו שהם נורא נאורים, אבל פה זה בן אדם שמתהפך 180 מעלות. לא מבין, מה? אתה תסביר לי. למה אני צריך לפרש את רובי ריבלין? כי אתה שמאלני לצורך העניין. בן למשפחה הלוחמת, איש ימין ידוע, נשיא המדינה שנבחר מטעם הליכוד, לייצג את הימין במוסד נשיאות המדינה. אני לא מבין מה אתה רוצה ממני, כי מלא היה עיראקי. מלא היה קומוניסט, מלא היה משהו, אני לא מבין. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו, אבל תראה. אבל זה הלך, ברצינות על אקטיביזם שיפוטי. הוא נשיא המדינה, הוא חרד. אני חושב שהוא לקח את התפקיד למקום שבו יכול להיות שבגללו יגבילו את התפקיד אחריו. וזה לא טוב. מעניין. אני חייב להגיד לכם משהו, כשרובי ריבלין היה יושב ראש הכנסת, כל הזמן שאלנו את עצמנו לאן הוא רוצה להגיע, מה הוא רוצה? אז כל החנופה שלו לאחמד טיבי ולכל הערבים, אמרנו טוב, הוא רוצה להיות נשיא המדינה. עכשיו אני שואל את עצמי, לאן הוא רוצה להגיע? מה, להיות נשיא הקרן החדשה לישראל? מה הוא רוצה לעשות? מה השלב הבא של רובי ריבלין? לנהל את המלון של ברוך בחברון. כן, היה רוצה. שמע, א', רובי ריבלין לא רוצה להשתמש במילים מהזה. תשמור. הוא חרג מסמכותו באופן שנוגד כל כלל של ממלכתיות ישראלית. זה בוא נשים בצד. אני חושב שהבעיה פה... אבל הוא יצא נגד פלגנות, אה? לא רק ישראל. הוא יצא נגד פלגנות, הוא ביקע את מותה של המדינה. כן, אבל מעולם נשיא לא נשא נאום כזה בכנסת. פלגני כל כך ומזעזע. תראה, יש פה איזה קבוצה של אנשים במדינת ישראל, נשיאת בית המשפט העליון שראינו אותה נרדמת קודם. לשעבר. היא עוד לא לשעבר, ביום חמישי. כן? שעוד יש, עוד ידה נטויה ביום חמישי. הרמטכ"ל של צבא הגנה לישראל, גורמים בכירים במערכת אכיפת החוק, הם לקחו על עצמם תפקיד, עזוב את האופוזיציה, בסדר? לחנך את כולנו, להסביר לנו מה קרה. אז אני רק רוצה להזכיר, אנחנו בחרנו את האנשים האלה, אנחנו נבחר אותם שוב, ותפסיקו לקחת את המדינה שלנו ולחטוף אותה, פשוט חטפו את המדינה.